классно. Я думаю, действительно сохранилось все времена, или все-таки это немножко реставрировано? Понятно, как это делать. Прикольно, да? Да? Похолили, да? שוכנת לחוף הים, לנמל כפול בתוך החומות ומחוץ עליהן, המעניק מקום הגינה, בטוח ושלב, לספינות הבאות בשערי העיר. הנהר בלוס זורם לצד העיר. זוהי עיר טובה וחזקה, הממוקמת לחוף הים, מוגנת משני עבריה על ידי הים.